שלום וברכה לכולכם. כל החגים מובאים כאן בפרשת אמור, שזה אומר בעצם מהו חג ומהו מועד. בשני תיעודים אלה קראה התורה בשם כולל מפתחות. חג הוא מלשון מחוגה. כל פעם שהשעון השנה סובב על ציורו והכדור הרץ מסביב לשמש, אנחנו מגיעים לזמן מסוים, למקום מסוים, שבו אנחנו הגענו לחגוג את החג על ידי קורבן החגיגה. ובאותו זמן שהגיע את מועד החג, אז באותו זמן יש התעוררות בשמיים שאותם כוחות, אותם כוחות נפש, יגיעו אף יגיעו גם אלינו. ולכן נקרא מועד מלשון התוועדות. אנחנו מתוועדים עם בורא עולם, או בתוכנו בתפילה, או בית הכנסת שזה מקדש קטן, או בית המקדש במהרה בימינו בירושלים הבנויה, או במירון, שאנחנו מתייחדים הקדוש ברוך הוא, דרך התנא הרבי שמעון בר יוחאי. אז לכולנו נפנים את רעיון החג והמועד, ובהתאם לכך להתנהג. אומרים שבת שלום.